שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על עוד שיטת שכנוע ומניפולציה שקרית הפעם, שהיא יכולה להתפרש רק כשקרית, ואני אסביר בעצם איך מרמים אנשים ואיך ניתן בעצם להתגונן מהתרמית הזאת. וזה הולך ככה, נניח שמספרים לבן אדם משהו, רוצים למכור לבן אדם איזה מוצר. עכשיו אוטומטית כשרוצים לשכנע בן אדם במשהו, יש לבן אדם סביר את השיקול דעת לשאול את עצמו מי אמר שמה שאומר לי זה נכון. לדוגמה, נגיד בן אדם בא לקנות איזה נגיד רכב, והוא רוצה לדעת שהרכב הזה נגיד נוסע במהירות מסוימת, נגיד מאיץ מ-0 ל-100 במהירות מסוימת. ואז הוא ישאל את המוכר שאלה, יגיד לו, תגיד לי כמה זה מאיץ נגיד מ-0 ל-100, ואז הוא ייתן לזה תשובה. עכשיו אוטומטית במוח של הבן אדם, הוא שואל את עצמו מי אמר שזה נכון. כאילו כשנותנים לבן אדם תשובה, מידע, בפרט בדברים חשובים שחשובים לבן אדם, אז הבן אדם שואל את עצמו מי אמר שמה שאומרים לי זה נכון. עכשיו, מה קיימת דרך לשקר אנשים, אוקיי? והדרך בעצם היא כזאת, הבעיה של המוכר כשהוא רוצה לשקר את הבן אדם, מוכר שרוצה לשקר את הלקוח, מה שקורה בעצם זה שלמוכר יש בעיה. מה הבעיה של המוכר? הבעיה של המוכר היא שהלקוח לא בהכרח יאמין לו. הלקוח אוטומטית, כשאומרים לבן אדם משהו, הלקוח מטיל ספק, אומר מי אמר שזה נכון, אולי זה לא נכון. אז בעצם, כדי לשקר את הבן אדם, המוכר צריך גם לגרום ללקוח לחשוב, לקונה לחשוב, שמה שהוא אמר לו זה נכון, וגם הוא צריך בו זמנית איכשהו לתת ללקוח את האפשרות להטיל ספק במה שהוא אמר ואף על פי כן להאמין לו. זאת אומרת, בוא נסביר את זה עוד פעם. נגיד לדוגמה, בן אדם רוצה נגיד לקנות חולצה צהובה. נגיד, יש, וזה נגיד סגור, כי הוא לא יכול לראות אם זה צהוב או לא צהוב, אוקיי? אז נגיד הוא רוצה לקנות חולצה צהובה, ואז הוא, ונגיד שהחולצה היא ירוקה. ואז נגיד הוא שואל את המוכר, זה צהוב? המוכר אומר לו, כן, זה צהוב. עכשיו בוא נניח נגיד שהלקוח שאומר את עצמו, מי אמר שזה צהוב, אולי זה לא צהוב. עכשיו למוכר יש פה שתי משימות, אחת זה קודם כל לשכנע את הלקוח להאמין לו שהחולצה בפנים צהובה, בהנחה של הלקוח יש ספק, ושתיים, לתת ללקוח להטיל ספק במה שהמוכר אמר לו. זאת אומרת, ללקוח יש צורך רגשי לשאול את עצמו האם עבדו עליי או לא, אבל הבעיה היא שכשהלקוח שואל את עצמו אם עבדו עליי או לא, אז בעצם הוא לא כל כך מאמין למוכר. אז בעצם השאלה היא, מה המוכר שרוצה לשקר את הבן אדם, מה המוכר צריך לעשות כדי גם לאפשר ללקוח להטיל ספק במה שהמוכר אמר לו, וגם בצד שני עדיין להאמין למוכר. אז מה התשובה? התשובה היא די פשוטה. מה שצריך לעשות המוכר זה לקחת מה שהלקוח רוצה לשמוע, להקצין את זה ולהלביש את זה בעובדה אחרת שמבוססת על מה שהוא רוצה, שהוא המוכר רוצה שהלקוח יאמין לו, ולהגיד את זה ללקוח. לדוגמה, נגיד שהלקוח, בוא נגיד נחזור נגיד לסיפור הרכב, נגיד הרכב הזה נגיד עושה נגיד מ-0 ל-100 ב-10 שניות, והמוכר נגיד רוצה להגיד ללקוח שהרכב הזה הוא עושה מ-0 ל-100 ב-5 שניות. אז מה שהמוכר יכול להגיד ללקוח זה להגיד לו, תקשיב, הרכב הזה עושה מ-0 ל-100 ב-5 שניות. אז אוטומטית מה קורה בראש של הלקוח? בראש של הלקוח, הלקוח אומר, מי אמר שזה נכון? ואז המוכר צריך להגיד ללקוח, ולא רק זה, אלא שהרכב הזה זכה בקטגוריה שלו בתור הרכב המהיר ביותר, עם התאוצה המהירה ביותר. עכשיו שימו לב, כשאומרים ללקוח, הרכב הזה זכה בתאוצה המהירה ביותר, זה עצמו מבוסס על זה שהוא מאיץ מאוד מהר. זאת אומרת, אם הוא לא היה מאיץ מאוד מהר, הוא לא יכול לזכות בקטגוריה במקום הראשון ביותר. ואז בעצם, מה קורה? הלקוח עדיין יכול להטיל ספק האם הרכב הזה באמת זכה בקטגוריה במקום הראשון, אבל כשהלקוח מטיל ספק האם הרכב הזה זכה בקטגוריה במקום הראשון, תוך כדי זה הלקוח בעצמו מאמין שבעצם הרכב הזה מאוד מהיר. ועכשיו ניתן נגיד דוגמה אחרת.
נגיד לדוגמה, בוא נגיד נחזור לסיפור הרכב, נגיד שזה רכב שנוסע 2 על 4, רק הנעה רגילה. והלקוח נגיד רוצה 4 על 4, ונגיד רוצים לשקר את הלקוח, נניח שרוצים לשקר את הלקוח, כי זה רק לצורך העניין דוגמה, ואז אומרים ללקוח, הרכב הזה לא רק שהוא 4 על 4, הוא ה-4 על 4 שנבחר השנה ל-4 על 4 הכי טוב, הוא בכלל לא 4 על 4. עכשיו מה שאומרים לו, הוא נבחר ל-4 על 4 הכי טוב, אוטומטית הלקוח שואל את עצמו, במוח שלו, רגע, באמת הוא נבחר ל-4 על 4 הכי טוב? וכשהוא שואל את עצמו את זה, הוא בעצם צריך להניח שהרכב הזה הוא 4 על 4. ואז בעצם הלקוח גם יכול, גם מניח שמה שאמרו לו זה נכון, וגם הוא מרגיש שהוא עדיין הטיל ספק. זאת אומרת, כשהלקוח מטיל ספק ושואל את עצמו, האם באמת הרכב הזה הוא נבחר השנה לרכב 4 על 4 הטוב ביותר, תוך כדי שהוא מטיל ספק, הוא בטוח שהוא מטיל ספק, הוא בכלל מאמין שמה שאמרו לו קודם זה נכון, ובכלל גם זה לא נכון. בקיצור, איך מתגוננים מהמניפולציה הזאת? כשבן אדם מטיל ספק, הוא צריך לזכור ולוודא שהוא מטיל ספק באופן מלא. גם כשבן אדם מרגיש שהוא מטיל ספק, ושהוא אומר, רגע, מי אמר שמה שאמרו לי זה נכון? עדיין לבדוק שהוא עושה את זה באופן מלא, כי יכול להיות שגם כשהוא מטיל ספק, וכשהוא בטוח שהוא בודק, הוא עדיין בכלל מאמין למשהו שהוא לא נכון. אז, שלא יעבדו עליכם.